פרשת וירא, יש על התחילת הפרשה כתוב, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם. ידוע בשם רבנו ארי שיש כמה שמות לקדוש ברוך הוא, כל שם הוא מורה על משהו. יש מידות, יש דרגות, למשל שם אלוקים הוא מידת הדין. שם י' כ' ו' כ' זה מידת הרחמים. שם י' כ' זה מידת הדין. שם א' למד זה מידת הרחמים. יש בזה הרבה הרבה דברים שבקבלה וכו' וכו', לא כאן המקום להאריך, וגם אין לנו עסק בנסתרות. אבל מה שאנחנו כן יודעים בזה, זה ששם הוויה מורה על רחמים. וזה מה שכתוב, שבתחילה חשב הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ובסוף ברא אותו במידת רחמים. כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שזה כביכול היה בתחילתו מידה של דין, מידה של תוקף, אבל הוא ראה שהעולם לא יכול להתקיים, אז עמד בבראו במידת הרחמים. אם תשים לב, בכל תחילת הסדר של בריאת העולם מתחילים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ויאמר אלוקים, ויער אלוקים, ויקרא אלוקים, ויאמר אלוקים, ויעש אלוקים, עוד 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 עוד, ויאמר אלוקים, ויקרא אלוקים, כל זה כביכול במידת הדין. הכל היה כביכול, כל העולם בתחילתו, פה נאמר שם אלוקים, כיוון שזה בא להראות את המחשבה הראשונית, שהכל נברא במחשבה הראשונית של הבורא, ברמה כזאת של מידת הדין. אחר כך, מתי מתחילים לומר שם הוויה, אלה תולדות השמיים והארץ ביברעם, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אז כתוב גם י' כ' ו' כ', י' כ' ו' כ', שזה מידת הרחמים. כביכול בא הקדוש ברוך הוא ועירב עם האלוקים מידה של רחמים. זה בבראשית ב', פסוק ד'. אז הדבר הזה בעצם בא ואומר לנו שכשהקדוש ברוך הוא אומר אל אברהם, אל יצחק וליעקב, אני נראיתי אליהם. ובמה? באל שדי. מה זה אל שדי? שדי זה שם אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. הטעם שהוא נקרא ככה, מכיוון שזה על שם שהוא אמר לעולמו די. הקדוש ברוך הוא אמר לעולם שלו די, העולם היה גודל וגודל. יש בפסיק תזוטרתא, פרשת מקץ, פרק מ"ג סימן י"ד, מה שיעקב אבינו אמר להם, ואל שדי יברך אתכם וכו'. אמר להם, מי שאמר לעולמו די, יאמר די לאיסוריי. אז הדבר הזה בעצם, שם שין דלת יוד, הוא בעצם בא לגלות, כביכול, את המושג הזה, שהקדוש ברוך הוא מגביל את כל הדברים. הוא בעצם אמר לעולם די, אנחנו אומרים שהוא אמר לצרותינו די, וכו' וכו'. עכשיו, הדבר הזה בעצם, כשהוא אומר שאני נגליתי אליהם באל שדי ושמי השם לא נודעתי להם, זה אומר כמה שאני עשיתי חסד עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב, היה להם חסדים גדולים, היה להם ישועות גדולות. אברהם אבינו ניצל מכבשן האש, הצליח להחזיר כמעט את כל דורו בתשובה, היה זכה לאושר, זכה לגדולה, היה אבי האומה הישראלית. יצחק אבינו המשיך את המסורת שלו, את השושלת שלו, את הדרך שלו, כל חייו היה חי בפרישות, בקדושה. יעקב אבינו גם וכולי, כל הדרגות הללו הם זכו לשפע גדול, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשתי מחנות. זאת אומרת, יעקב אבינו חושב שעד כדי כך הקדוש ברוך הוא היה איתו לארג' עד שכבר לא מגיע לו שום ישועה, אפילו לא לנצל מעשיו. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם, לכאורה נתן להם הרבה במידת הרחמים, אצל אברהם, אצל יצחק, אצל יעקב. אומר הכתוב, עם כל זה ושמי השם לא נודעתי להם. כמה שאתה חושב שהקדוש ברוך הוא רחמן, הוא לא, אתה עוד לא יודע, ושמי שם י' כבב, כי אתה לא יודע באמת כמה הרחמים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו איך אנחנו יודעים את הרחמים של הקדוש ברוך הוא? מהדור שלנו, כשאדם אומר, אם בא אליך חבר, יום אחד על הבוקר, במקום להגיד לך בוקר טוב, נותן לך סתירה. כשאתה בא להגיד לו, מה אתה עושה? נותן לך סתירה גם בצד השני.
מה תעשה? המינימום שתעשה שתתרחק, המינימום. תתרחק ממנו. תברח ממנו. תעשה הכל. ואז הוא קורא לך, בבקשה, אתה יכול להתקרב? בבקשה, בבקשה, תתקרב אליי רגע, הוא מתחנן אליך. אתה תתקרב אלו, תלך, אתה תקלל אותו, אתה תבעט בו, אתה תעשה לו. אבל הוא מבקש, הוא מבקש ממש, מכל הלב, תתקרב. ואז אתה מתקרב, אתה יכול עוד סתירה. מה תעשה? לא כדאי להיות באזור, אתה אומר. לא. באותו זמן. ואחר כך אחרי הסתירה עוד אגרוף. ובוא חושב יש לו מטבל, כדי שלא יהיה... שלא יהיה... משעמם. סתירה, אגרוף, קצת נקחות, כל מיני. נותן מפה, מכל הבא ליד. אף בן אדם לא יישאר באזור. יתרחק ויברח ולא ייצור קשר יותר עם הבן אדם. כשבן אדם בא וחוטא, וחוטא, אז הוא כביכול, כביכול. מצייר את הקדוש ברוך הוא ברמה כזאת שהקדוש ברוך הוא צריך להתרחק ממנו, ואם הוא קורא אליו אין, לא עונה לכם, לא עונה לכם. יש פסוק בישעיהו פרק נ' פסוק א', כתוב כה אמר השם, כה אמר השם י' כ' ו' איזה ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה, או מי מנושי אשר מכרתי אתכם לו, הן בעוונותיכם נמכרתם ופשעכם שולחה עמכם. הישעיה הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לישעיה הנביא, לך תגיד לעם ישראל, תראו לי אם כתבתי לכם גט. כתבתי לכם גט? או מי מנושי אשר מכרתי אתכם? יש מישהו שהייתי חייב לו כסף שמכרתי אתכם אליו לעבדים? אומר זה אתם גרמתם לעצמכם. הקדוש ברוך הוא כביכול בא להתחיל עם עם ישראל, כביכול. לעורר אותם, אני רוצה אתכם חזרה. מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה? הקצור קצרה ידי מפדות, אומר הקדוש ברוך הוא, מה? אתם חושבים שאני אין לי כוח להציל אתכם, ואם אין בי כוח להציל, הן בגערתי, אומר הקדוש ברוך הוא, רק בגערה שלי, אחריב ים, אשים נערות מדבר, תבאש דגתם, מעין מים ותמות בצמה, אלבי שמיים כדרות ושק אשים כסותם. הכל הקדוש ברוך הוא אומר, למה אתם לא רוצים אותי? אומר, מה עשיתי לכם? עכשיו, למי אומר את זה? ובפשעיכם שולחה עמכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם כבר שלחתם כביכול את השכינה הקדושה, בגלל הפשעים שלכם. ועם כל זה, בן אדם אחרי שכביכול, עם ישראל כביכול, בגדו בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוד מחזר אחריהם. הגמרא מספרת על מנשה, שעשה את כל התועבות שבעולם, בפרק חלק בסנהדרין. עם כל זה, כשהוא בא והתפלל לקדוש ברוך הוא, ענה לו. למה? כי אנחנו לא יודעים מה זה מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא. לפעמים בן אדם אומר, הקדוש ברוך הוא, איך הוא עשה את השואה? איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? איפה הרחמים? אין לו רחמים חס ושלום, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר שאין לקדוש ברוך הוא רחמים. הכתוב אומר, אז איך יכול להיות שבן אדם נענש? כיוון שהוא בפשעיכם שולחה עמכם. הרי בגלל ההבנות שהוא עושה, אז יש הסתר פנים, יש חציצה כביכול בינו לקדוש ברוך הוא. ועם כל זה, הוא רק מסיד את הפנים, הוא רק רוצה את הקדוש ברוך הוא, הוא רק מגיע, מסתכל, רוצה לפנות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כבר איתו. כבר, על המקום. האדמו"ר מצאנז, מסכן, שיקל 10 בנים בשואה. הרגו, 10 ילדים שלו הרגו. הוא ניצל. האדמו"ר מצאנז הקודם. התחתן עוד פעם, הביא ילדים, הכל, זכה. וכשבאו לבשר לו שהרגו לו את הבן העשירי, ואת כל 10 בנים הרגו במיטות משונות, הוא נהיה רציני מאוד, הוא נבהל מאוד, ואחרי שנייה הוא חייך. אמרו לו, מה זאת אומרת? מה אתה מחייך? מה יש לך? מה? אמר להם, משל לאדם שהולך ביער, ילד קטן הולך ביער, והוא טועה והוא מפחד משודדים, מהריות, מדובים. אומר, פתאום הוא מרגיש איזה יד חזקה, ככה מישהו נותן לו מכה חזקה על הכתף. הוא כולו נבהל, הוא כועס, הוא מתעצבן, מי אתה? הוא בא להתגונן, הוא בא לראות בו, הוא בא להשתולל, הוא בא לעשות משהו. אבל כשהוא מסתובב הוא רואה איזה אבא שלו. אומר, אבא, וואו, טוב שאתה פה. אומר, בשנייה שקיבלתי את המכות, ראיתי 10 ילדים הלכו לי, התקוממתי, מה זה הדבר הזה? מי עשה לי את זה? שהסתובבתי, ראיתי זה בורא עולם, אבא, זה אתה, בסדר. אני לא יודע למה זה המכה, אבל אחרי שקיבלתי את המכה, אני מבין שזה המכה הגיעה מאבא. וזה מה שאומר הכתוב, שמי השם לא נודעתי להם, כמה שהקדוש ברוך הוא נתן, אצל אברהם, אצל יצחק, אצל יעקב, אצל כולם,
הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחסד וברחמים. הקדוש ברוך הוא הרי לא חייב לנו כלום. הוא לא היה חייב לברוא את העולם. הוא רק רצה להיטיב איתנו. להיטיב עם עם ישראל. להיטיב עם הברואים. להיטיב עם כל באי העולם. את כל באי העולם. רק לתת הקדוש ברוך הוא. לתת, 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 לתת כל הזמן. בלי לקבל חזרה. בלי לקבל. הקדוש ברוך הוא לא צריך את את הטובות שלנו. את התמורה, כביכול, אתה יודע מה? או, אני אשלם לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אני אתן תמורה. אין תמורה. אין משהו שאתה יכול לבוא ולעשות. הכתוב אומר במשלי, בפרק ת' פסוק י"ב, אם חכמת, חכמת לך. כוונה, אם אתה חכמת, חכמת לך. אתה מרוויח. הקדוש ברוך הוא לא מרוויח מזה. אתה לא מקבל תמורה מזה. הקדוש ברוך הוא, החזרת לו. למדתי דף גמרא, החזרתי לו. שמרתי שבת, החזרת לו. הפוך. זה בשבילך. הכל בשבילך. אישה הולכת בצניעות, חושבת שהיא צריכה עכשיו לקבל מיליון דולר. אני משתדלת. כל הכבוד שאת משתדלת. אשריך, תקבלי שכר בעולם הזה, בעולם הבא. אבל לא עשית משהו לקדוש ברוך הוא. ספציפי שהוא קיבל תמורה. שמעת בקולו, אשריך, שימחת אותו. ותזכי לשפע. אבל בן אדם, הוא חושב זה הכל עניינים של ביזנס. עשיתי לקדוש ברוך הוא, הכל הקדוש ברוך הוא, עשיתי לו, תחזיר לי, עשיתי לו, תחזיר לי. הקדוש ברוך הוא רק רוצה לתת כל הזמן, לתת, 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 לתת. לכן אנחנו לא מבינים מה זה המידה של הקדוש ברוך הוא. מה זה המידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה שבנפילת אפיים, לפני שאנחנו אומרים נפילת אפיים בתפילה, שזה יש כוח של י' ג' מידות רחמים, שכשאומרים אותם מעוררים מידות רחמים, אנחנו אומרים את המשפט אל מלך יושב על כיסא רחמים. כמה שהוא מלך, כמה שהכל, אבל הוא יושב על כיסא רחמים. כשעושים השכבה לנפטר אומרים אל מלא רחמים. קדוש ברוך הוא מלא רחמים, אבל איך מלא רחמים? אתה עושה עכשיו השכבה למישהו שהוא הרג. מה אתה אומר מלא רחמים? עכשיו הוא הרג מישהו, לא? איך אתה אומר אל מלא רחמים? לא, הוא מלא רחמים, אנחנו לא מבינים את הרחמים שלו. לא מבינים. היה פעם אדם אחד, רחוק מתורה ומצוות, שהוא ניצל מתאונה, ממש, הגיע לסכנת חיים, ניצל. אז הוא אמר, מה אני צריך לעשות? אמרו לו, תעשה מסיבת הודעה, וכדי שיהיה סעודת מצווה, תביא איזה רב, איזה מישהו מרצה. טוב, הלך, עשה סעודת הודעה, מרצה, כולם כל הכבוד, אתה יודע, בדרך כלל בסעודת הודעה, מה זה? כל הכבוד לך, איזה סעודה, משפחים אותו, כל הכבוד, משפחים אותו. היה איזה יהודי אחד, תלמיד חכם, קראו לו רבי אשר פרוינד. הוא היה הרב של סבא של החתן החדש שנכנס למשפחה. והוא, פעם מישהו הגיע אליו ואמר לו, הרב, אני רוצה לעשות מסיבת הודעה. ניצלתי, מה אני אעשה? אז אמר לו, מה תעשה? תקבל על עצמך קבלה קטנה לכל החיים. זהו, מסיבת הודעה הכי גדולה. אמר לו, למה? אמר לו, כי מסיבת הודעה אתה רק הולך לקבל כבוד, זה מה שאתה הולך לעשות. אתה לא עושה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא. בשביל הקדוש ברוך הוא אתה באמת רוצה להודות לו קבלה אחת קטנה לכל החיים. אז הדבר הזה בעצם, המסיבת הודעה שהוא עשה, הביא איזה רב, הביא הכל בסדר, הכל מכובד, הכל משובח, כמה מחמאות הוא קיבל. ואז הרב בא אליו ואמר לו, תגיד לי, למה אתה עושה את כל הדבר הזה? הוא אומר, אני מודה להשם. אומר לו, רגע, מה זאת אומרת? על מה אתה מודה להשם? אומר, הוא הציל את החיים, היה תאונה. והציל את החיים, אומר לו, רגע, ומי עשה לך את התאונה? גם השם, נכון? שחושב מישהו אחר. גם השם. נו, אז מה אתה עושה סעודת הודעה? אתה משוגע? הוא עשה לך את התאונה, מה? זה כמו משל, מה הדבר דומה? בן אדם זורק אותך לכלא ומוציא אותך מהכלא. אתה צריך להגיד לו תודה? אתה זרקת אותי לפה. הוא הסתבך אותו תורי, וואי, הסתבך. לא יודע, נו, אז למה? אמרו לי, אמרו לו, חביבי, אתה יודע למה עושה לך תאונה? כדי להציל לך את החיים, כדי שתתעורר. ואם אתה עכשיו תתעורר ותחזור בתשובה, אתה תצטרך לעשות מסיבת הודעה על התאונה יותר מההצלה. למה? כי התאונה בעצם גרמה לך להתעורר ולחזור בתשובה. זה ההצלה האמיתית. זה החסד הגדול. זה הרחמים הגדולים. למנוע ממך גיהנום לעתיד לבוא. למנוע ממך את הדברים הנוראים והאכזריים שמובא, שחס ושלום שהמסטינים והמקטרגים רוצים לאדם. אי אפשר לדעת מה הקדוש ברוך הוא, כמה הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לדעת, אי אפשר להבין. לכן כשבן אדם בא ומתפלל, התפילה הכי טובה זה להתפלל לקדוש ברוך הוא מאוצר מתנות חינם. מה זאת אומרת מאוצר מתנות חינם? יש לקדוש ברוך הוא אוצר שהוא נותן.
ממקום שהוא מפרנס את הגויים, הוא מפרנס את אומות העולם, הם לא עושים טוב, הם מקבלים גם חיים. אוצר מתנות חינם, אבל בן אדם אומר, בונה, לא נעים לי. כבר חודש שעבר דיברתי איתו על אוצר מתנות חינם. מה, עוד פעם? מה התשובה? אין הגבלה לאוצר מתנות חינם של בורא העולם. אין משהו מוגבל. זה לא בן אדם שאתה בא, אתה אומר לו, אתה יודע מה, תן לי $1,000, הוא נותן לך. חודש הבא, תן לי עוד פעם. חודש אחר כך, תן לי עוד פעם. חודש אחר כך, תן לי עוד פעם. אין כזה דבר. נזרוק אותו בסוף. מה אתה חושב? מה אני? בנק? תשלם, תעבוד, תלך, תעשה. אצל בורא עולם אין הגבלה, אין סוף. אדם שמבקש ומתפלל והולך בדרך השם, אין סוף של שפע. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם $5,000 בבת אחת. למה? אתה עושה את רצונו? קיבלת. אבל איך יכול להיות? אנשים עובדים לפעמים חודש בשביל $5,000. הנה, זה הרחמים. רק אתה רוצה. רק אתה רוצה, אתה רוצה להתאר, הבא להתאר מסיים בידו. תמשיך ללכת בדרך השם. מה השטן עושה? השטן גורם לאדם לא להתבונן בדברים הללו. לא להתבונן ברחמים של בורא עולם. כי אם בן אדם מתבונן ברחמים של בורא עולם, מרוב בושה, הוא לא ירצה לקום מהמיטה, הוא יחסה את עצמו בשמיכה, ולא יקום. מהבושה. כמה בורא עולם נותן? נותן עיניים, אוזניים, כל הגוף מתפקד, אישה, ילדים. ומה הבן אדם בתמורה עושה? אין לי כוח. יש לי כוח, אין לי כוח, מתאים לי, לא מתאים לי. אתה יודע מה אני? אתה יודע מה? אני אלמד חצי שעה ביום. אולי. כן מסתדר, לא מסתדר. אם אדם ידע מה זה הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כמה הוא נותן לך? כמה הוא נותן לך? בן אדם יתבייש, יתבייש. יתבייש, יתבייש מבורא עולם. למה? כל כך הרבה הוא נותן לך, ומה אתה מחזיר לו? וגם על מה שאתה מנסה להחזיר לו, הוא נותן לך שכר כפול. מובא שעזרא הסופר אמר, בושתי וגם נכלמתי להרים פניי אליך. אומר לקדוש ברוך הוא, איך אפשר לבוא להרים פנים לקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה? אני יכול לבוא לעשות כך וכך. איך אתה יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לבוא ולבקש עוד בקשות? רק מה אנחנו סומכים? כי ברחמיך אנחנו בטוחים. רק ברחמים. עזרא הסופר, מי היה עזרא הסופר? עזרא הסופר היה קודש קודשים. הוא עשה את בית שני, הוא הביא את עם ישראל. הוא ממש היה כמעט כמו משיח. הוא הפריש את עם ישראל, הוא החזיר אנשים בתשובה, שם הם היו כולם עם נשים נוכריות. בא עזרא הסופר בפרק ט' פסוק ו' אומר, ואומרה אלוהי בושתי ונכלמתי להרים אלוהי פניי אליך. אני מתבייש לי להרים אפילו את הפנים, להסתכל לכיוונך בכלל. מרוב מידת הרחמים. כי אנחנו, כי אבנותינו רבו למעלה ראש, ואשמתנו גדלה עד לשמיים, גדלה עד לשמיים. מה, אתה צדיק אתה? אין. כי כשבן אדם רואה את מידת הרחמים של בורא העולם, הוא יתבייש. אבל מה לעשות? צערנו, אנשים לא רואים את הטובות שבורא העולם נותן להם. ואז... כשמגיע אליהם רע, הם מתחילים לשאול שאלות, מה קרה, למה זה לא ממשיך, למה הגיעה המחלה, למה הגיע הדבר, למה זה, למה זה. יש במדרש, כתוב, כל הכופר בטובתו של חברו, לבסוף כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. זה מובא במדרש תנחומה, בשמות ה', זה מובא על פרעו. בתחילה פרעו אמר, מי זה, עזוב אותך, יוסף, היה קומל חדש של מצרים, אשר לא ידע את יוסף. אין, לא מכיר את יוסף. אבל יוסף הוא הציל לך את מצרים, משנות הרעב, הוא עושה הכל. בסוף מה הוא אמר? מי השם אשר ישמע בקולו? הוא מגיע, בפרשה שלנו. משה רבנו הולך לפרעה. בהתחלה חושש, איך אני אלך לפרעה, אני אראה על שפתיים, איך זה, איך זה. כשהוא מגיע אליו, הוא לא מקבל. לא מקבל. כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום. זה בעצם הדבר שצערנו הרבה אנשים לא מעריכים טובה של החבר. מה קורה? גם כופרים בטובתו של מקום.
בסוף פרשת שמות מובא שהוא אמר מי השם אשר ישמע בקולו, וגם בפרשה שלנו הקשה את ליבו, לא שומע. לא שומע. איך? אתה יודע הרי שאתה מונהג. אתה לא בראת את עצמך. אפילו שהוא אמר, לי יורי ואני עשיתיני. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא בן רגע יכול לבוא לתת לך איזה כאב ובטן, שאתה לא תוכל יותר להתאפק כל היום ולהחזיק את עצמך לאלוה. טיפש. כל הכופר בטובתו של חברו, סופר שכופר בטובתו של מקום. ולצערנו זה המצב שיש. אנשים היום לא מכירים טובה אחד לשני, באים וגורמים, וכופרים בטובתו של הקדוש ברוך הוא, ברחמים הגדולים. וזה הדבר שגורם, שהרבה אנשים לא מתעוררים. לא מתעוררים, אפילו שהקדוש ברוך הוא בא ומנסה להעיר אותם. לא מתעוררים. אז זה מה שמתחילה פה הפרשה ואומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אל תדאג. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני השם. קודם כל אני השם, אני יוד כבבקה. מה זה יוד כבבקה? מקור הרחמים, שם של הרחמים. והערה אל אברהם, אל יצחק וליעקב, ואת שדי ושמי השם לא נודעתי להם. את הבחינה הזאת של מידת הרחמים לא נודעתי. לא הכירו, עם כל הרחמים והשפע הגדול, לא נודעתי להם. ועם המידת הרחמים האלו, הוא היה צריך להפעיל את כל הכוח של הרחמים, כדי להוציא אותם מתחת סבלות מצרים. כי עם ישראל היו שם בממתת שער אדומה. היו ממש כמו המצרים. היה קטרוג, עלה לעובדי עבודה זרה ועלה לעובדי עבודה זרה. לא היה דור בהיסטוריה, לא היה דור בהיסטוריה שהיה במצב שפל של כמעט כל עם ישראל כמו הדור של מצרים. אפילו הדור שלנו לא. כמה שאנחנו אומרים הדור שלנו, הדור שלנו, הדור שלנו, מביאים מיסיונרים לבית כנסת לדרוש, מצרים היה יותר. מצרים, כל כללות עם ישראל, חוץ משבט לוי, כל כללות עם ישראל היו ממתת שערי תומה, 49 שערי תומה. של עבודה זרה, של, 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 הדברים הכי, הכי נוראים. רק מה הם שמרו על, כתוב שהם שמרו על, על עניינים של פריצות, אנשים לא היו מזונות, לא שינו שמם, לשונם, לבושם. חוץ מזה לא עשו כלום. ושמירת שבת הם שמרו בזכות משה רבנו, שגרם להם, על ידי זה שביקש פטור מפרו וכו'. אבל שום דבר, הם היו כל האוכל, אוכלים מהמצרים, ממש עם המצרים, הכל... כשהם הגיעו לממתת שערי תומה, זה אומר שהם הגיעו לרגע אחד, שאם הם היו מגיעים לשער 50, לא יכולים לצאת מהם. כתוב בשם רבנו הארי, שלפני בועת הגאולה, אנחנו נגרד גם לשער 50. כתוב, בסדר. אבל ברוך השם, זה כנגד זה עשה אלוקים. יש בעלי תשובה, יש חזרה בתשובה, הם מתחזקים, יש תורה, יש ארגון בעזרת השם, יש את הרב ירון גרובל מפלורידה, שלא מפסיק לעשות פעילות 24 שעות. יש, ברוך השם, יש. יש עוד הרבה רבנים. יש עושים, זה כנגד זה. יש רבנים מביאים מיסיונרים, לצערנו, הם מחשיבים את עצמם רבנים, ויש רבנים הפוך. יש זה כנגד זה עשה אלוקים. אבל שם לא היה במצרים, לא היה ארגון בעזרת השם. לא היה את כל האלה, אפילו לא היה לוח לרשום את כל המטלות. אין כלום, עובדים מהבוקר עד הערב, מצאת החמה, מצאת הנשמה, אין. אין, ועם כל זה אומר הקדוש ברוך הוא, אם תשאל איך יכול להיות שיהיה גאולה, איך? עם ישראל על הפנים. אני השם, יוד כבבקה, מידת הרחמים, מקור הרחמים, הכל, אין שום דבר שיכול לעמוד מול רחמי הקדוש ברוך הוא. וזה מה שיהיה גם לעתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא ממקור הרחמים, יבוא ויגאל את ישראל. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה לרחמיו ונהיה ראויים לרחמיו. ונזכה לשמח את הקדוש ברוך הוא וללכת בדרכיו, אמן ואמן.